כן. אין בעיה. תסגרי את זה כבר, יש לנו הרבה מה לעשות. חניה מסודרת, יש, וחדר הלבשה כמו שצריך, סגרנו, נכון? טוב, אחלה, אם יהיה עוד משהו, זה נתקשר. תודה. תודה. אין ביי. למה את עוזרת לו? כי הוא ביקש, לא יודעת. זה גם מישהו שפעם אהבתי והוא בצרה. וזה גם לזמן קצר, אז למה לא? הוא יודע שזה לזמן קצר? לא יודעת. אני מקווה, נראה לי שכן. ולי דווקא נראה שככה הוא מנסה להחזיר אותך אליו. טוב, עוד שנייה כולם באים, יאללה, בואי נמשיך. יאללה, אתה יורד, אני קופץ שנייה להביא חלב ואני חוזר. נו, אני אבוא איתך. הלו? היי, יועד. אם זה בקשר לתשלום, אז הבאתי לך אתמול את החלק הראשון, אתה תראה את זה בחשבון בערב. לא, לא, זה לא זה. אתה לבד? אני פה עם ניתאי, למה? היי, ניתאי. זה עורך דין חיון. יש לי חדשות לא כל כך טובות. מה קרה? למשטרה יש ראיה חדשה. מבקשים שהוא יגיע עכשיו לחקירה. מה הבעיה החדשה עכשיו פתאום, אה? אני לא יודע. אני פגוש אתכם בכניסה לתחנה. רגע, רגע, מה? הוא חייב לבוא? הוא כבר אמר להם כמו שהוא יודע. אני לא מוכן שהם ישגעו אותו כל פעם שהם מוצאים ראיה חדשה, או ממציאים ראיה חדשה, או לא יודע מה. אני מבין, איתן, אני חושב שבכל זאת כדאי ש... מה? לאן הם הולכים? טוב, אני מתקשרת. הלו? הלו? איתן, זאת שקמה. איפה אתם? בואי, שכחתי להודיע לך. אני מציע שתבדי את המסיבה. מה? למה? מה קרה? היה משהו עם אילאי? יש למשטרה ראיה חדשה נגד ניתאי. חקירה עכשיו, אבל אל תדאגי. אני פה מחוץ לתחנה, ואני לא זז מפה עד שמשחררים אותו.